בבקשה. אימא'לה! המטבח שלי. אוי, אני לא מאמינה. איך הבית היה ואיך הוא הפך להיות. כולו היה מפויר, כולו היה עם חורים של הקליעים של המחבלים. ריצוף לא היה לי. תראי טוב את המטבח. וואי, איזה יופי. טבע שלי גם. אבל רחל לגמרי כאן. אז הצליחו להפתיע אותך. הצליחו להפתיע אותי עד כדי שיש לי מה זה דפיקות לב, באמת. אני מאמין או תקני אותי אם אני טועה, לא היה ברור שתחזרי לפה. אני מאמין שהתלבטת עם עצמך. ממש לא. אני על הדקה הראשונה אמרתי שאני חוזרת לבית שלי. אני לא אתן למחבלים לנצח אותי. הבית הזה הוא חוסן בשבילי ובשביל הילדים. איך אנחנו מצליחים לנתק את החוויה שעבר פה ולחזור לאותו מקום? חושבים רק על הניסים שהיו. תקבצי על המיטה, תקבצי. היא עושה איתנו את הסיור הזה בבית קצת כמו ילדה קטנה שמגלה עולם חדש. אבל אף אחד לא משלה את עצמו שהזו של הרגע על הריהוט החדש או ריח הצבע הטרי באמת ימחקו את מה שקרה כאן. אני חושב שאחד הדברים הזכורים בבית הזה זה המעקה מאחוריכן. בהחלט, זה דבר שאי אפשר לשכוח. הקיר הירוי, זה היה מחורר הקיר הזה. חבר'ה, הבית שלי מוזיאון. אתם מאמינים שזה הבית שלי? את מאמינה? לא, טעיתי בבית, אומר.